ליגת הבורסה לניירות ערך. ערב טוב לכם מהעיר סכנין, אני מקווה שכיסיתם את הברכיים בשמיכה חמה ואתם, יש לכם כוס תה לידכם והכל בסדר ואתם מוכנים למשחק בין בני סכנין לבין ביתר ירושלים, משחק השלמה מן המחזור העשירי העונה. כל כך הרבה שנים אנחנו רואים את אלי עותמן בכדורגל, נדמה ש 20 שנה, אבל הוא משחק הוא בן 32. בינתיים יש כאן עבירה. יש פה התנגשות ראשים בין חלילה לזהבי. בינתיים עותמן עם הכדור, ברגל שמאל, כדור טוב פנימה. וביתה ראשונה לשער מצידה של בני סכנין, דנקלי. הפגיעה שם של אור זהבי בראש באמת גרמה לו ככה גם לשופט לתהות האם הוא יכול להמשיך לשחק אחרי בדיקה מאוד מקיפה שערכו כאן בצוות הרפואי לאור זהבי. הוא בעצמו רצה להמשיך לשחק אבל ברדה מורה, החילוף התבצע בכל זאת למרות שהוא לא רצה ולכן תמיר עדי עכשיו יחליף אותו. עכשיו בהזדמנות לסכנין לצאת קדימה. זו הזדמנות עולה עכשיו והכדור נעצר ועכשיו הוא בפנים, וזה 1-0. והשופט מרים את היד לנבדל. הזדמנות גדולה לבני סכנין כאן, בהתקפת מעבר. כן, מזל גדול לביתר ירושלים. איזו הזדמנות, איזו הזדמנות, בביתה של תמיר עדין נעדפת. ההזדמנות האחרונה של סכנין במחצית הזו, יופי של כדור ובחוץ, וזהו קלי. הופה, מירם קיאל מתח את השריר האחורי. נראה לי יותר נכון אחרי שהוא הסתובב מהנגיחה הזאת או מהכדור חופשי, התחיל לעוץ 5 מטרים ואופ, תפס את השריר האחורי. ברם קיאל, כמובן בעקבות המתיחה, לא יכול להמשיך ולכן החילוף שמתכננים כאן זה להכניס במקומות אסמאעיל ריאן. הלילה. נכנס כבר לעמדה בתוך הרחבה, הכדור הזה אליו. עושה את ההטייה שלו. רושצקי, שוב חלילה, מעלה את הכדור. אסלבנק מנסה פעם אחת, לא מגיע. ובעיטה מרחוק. של עטה ג'אבר. אסלבנק מקבל את הכדור כעת. בצד שמאל ממתין ריאן. מוזיר את זה טוב וזה כמעט בפנים. ראינו את חלילה נכנס לשלב טוב לנגיחה הזו. הכדור חומק ליד העמוד וזו הזדמנות מצוינת לסכנין. אסלבנק מנסה לעבור, לא מצליח לעבור את אורן ביטון. ביטון מקפיץ את זה ימינה לעידן ורד. שהכדור אצלו קוראים דברים טובים לביתר בדרך כלל. ורד מנסה לעבור. שועה נותן את המסירה שלו. מוחמד! הלך אל ההר. וזהו ברשצקי. זוכה בכדור וגם בועט אותו. והוא חוגג מבחינתו המשחק הסתיים. הוא מגיע לידי כעת. מאבד אותו, וזו ההתקפה האחרונה של סכנין עכשיו עם 4 שחקנים בהתקפה הזו. עטה ג'אבר, שולל את הכדור שלו טוב. הנה אוסאמה חלילה מכין את זה. זה היה הכי קרוב לגול שיכול להיות. איזו טעות של תמיר עדי, איזה עיבוד מיותר של שחקן אחרון בקישור. והשופט אורי גרינפלד אומר, חבר'ה, אם לא הצלחתם עד כאן, אז כנראה שזה לא יעזור ואפשר להפסיק. זהו, זה נגמר ב-0-0, משחק די משמים של ביתה ירושלים ובני סכנין. משחק השלמה מהחזור העשירי היה ונגמר. ליגת הבורסה לניירות ערך.